נמצא תלמיד חכם גדול מאוד, שנמצא בצער גדול מהחובות שרופצים עליו מכל מיני דברים, אז ודאי זו זכות עצומה. אין לנו עורכי דין יותר טובים מצדוק וחסד, שזה פרקליטים גדולים רבים שבשמיים. לפני ראש השונה כל אחד מחפש מה הוא יכול לעשות. אז איזשהו אדם אומר, מה אני אעשה? אני רוצה לחזור בתשובה. כשאדם מתכונן למשפט, לדין, אז העיצה הכי טובה בשבילו זה לחפש עורכי דין טובים. זה עורכי דין הכי טובים שלנו. לעזור ולעזור לתלמיד חכם גדול, לתלמיד חכם בכלי מידה, ובוודאי זו זכות עצומה לעזור, לסייע ולתמוך, כדי שיוכל בעזרת השם להמשיך לשקוט בתורה הקדושה, במנוחה ובשלווה, וכל התמחים והמסעים יתברכו בכל מיני דמיתא וכסיל וכסיל מטבע, השם ימלא כל משאלס ליבו מטבע ולברוך עם רגמך.